שלום לכולם, כאן let's play, מה שלומכם? והיום אני רוצה לראות לכם איך אתם מורידים Call of Duty Modern Warfare 2. בואו נתחיל. דבר ראשון שאתם עושים, אתם נכנסים לגוגל שלכם ואתם מורידים uTorrent. זאת באמת כאילו זה פעם ראשונה שאני עכשיו עושה את זה, אני אפילו לא הסתכלתי איפה הקישור ואיפה הכל. אתם לוחצים free download ומתחילים להוריד. אחר כך אתם נכנסים לידי פיראט. אני לא יודע, אני אומר שוב פעם, אני אפילו לא הסתכלתי איפה זה, אני אפילו לא כתבתי את זה. Call of Duty, אוי, of Duty, למה אבל סליחה רגע, פשוט זה לא קולט לי. אוקיי, Call of Duty, איך כותבים? מודרן, כן, מודרן וורפר. אוקיי. 2. אוקיי, לקח לי טיפה הרבה זמן לכתוב את זה, לא טיפה. בוא נסתכל על יונקין. אוי! לא, אני חשבתי שאני פשוט כבר הורדתי את זה מתישהו. אוקיי, אני חושב שאני מצאתי את זה. אוקיי. אולי זה, אני לא כל כך בטוח. אפל את האישום, get this torrent. אוקיי, שזה יסיים להוריד לי. אני אעשה רק מחק על זה, כן. שזה יסיים להוריד לי, אז אני אחזור אליכם. נכון, ואני שכחתי משהו, זה עוד לא זה. Power ISO, נכון. אני רק רוצה לראות אם צריך שזה פשוט. שנייה רגע, אני חוזר אליי. אוקיי, אז זה כנראה, הנה אתם רואים, יהיה DVD 1 ואז יש לזה תיקייה, ו-DVD 2 שעכשיו יש לזה תיקייה, אז אנחנו כנראה נצטרך להוריד Power ISO. אז בואו נתחיל להראה לכם. Power ISO, Download Now, ומתחילים להוריד. אוקיי, אני אחזור אליכם, אני מצטער על הכל, אני אחזור אליכם, וזהו, שזה יסיים להוריד, אז אני אחזור אליכם. ביי. אוקיי, חזרתי לכם, וזהו. אז בואו נתחיל להוריד. דבר ראשון, הנה, אתם לוחצים על DVD 1. אוקיי, הנה. זה בעצם מה שאתם צריכים לעשות. זה Power ISO. אני שולח את זה לשולחן העבודה לרגע. אוקיי, שזה יסיים לעשות את זה, אז אני אחזור לכם. ביי. אוקיי, בינתיים אם אנחנו כבר עושים את הראשון, אז גם אני עושה את זה על השני, שאנחנו לא נתקל. שאני אצטרך כאילו לעצור שוב פעם. אוקיי. אז רגע. והנה זה B. גם את זה אני רוצה לעשות על שולחן העבודה. וזהו, אני אחזור לכם שוב פעם ששתיהם יסתיימו, ולבינתיים ביי. אוקיי, אז זהו, זה סיים. אתם לוחצים מקש ימני, סליחה, Power ISO, וזהו. אז במיוחד על A תעשו את זה, לא על B, אוקיי? יש A. תשתדלו. אוקיי.
כן, אוקיי, הנה, אתם רואים, זה בעצם זה. אני בוחר את זה, Game Driver, Game, אני אעשה את זה, אני כאילו לא כל כך... טוב, אני אעשה את זה, אני אחר כך, אני אעשה את זה, אוקיי, בסדר, אז זה על Game Modern Warfare 2, Next, Install, אוקיי, אז שזה יסיים להוריד, אז אני אחזור לכם בינתיים להתראות.